ערב טוב, בסרטון הזה אני הולך לענות על אחת השאלות שאני נשאל הכי הרבה פעמים. כפי שאתם יודעים, משכנתה, הבנק נותן אותם לפי לוח שפיצר. לפי לוח שפיצר זה אומר שבכל חודש אתם מחזירים את אותו תשלום חודשי. בין אם אתם בשנה הראשונה שהמשכנתה היא שלכם על סך מיליון ש"ח, ובין אם אתם בשנה האחרונה שנשאר לכם בסך הכל 10,000 ש"ח, אתם עדיין תשלמו את אותו החזר חודשי של 4,750 שקל. וישנה דעה רווחת שאנשים חושבים שבקרן שפיצר משלמים בהתחלה, לפי לוח שפיצר משלמים בהתחלה את כל את הריביות בעיקר, ורק בסוף מתחילים לשלם את הקרן. ואם אנשים למשל מחזרים מסלול בלוח שפיצר, אז כאילו הם שילמו מראש את הריביות והם מפסידים את הריביות האלה. ככה אנשים חושבים, וזה טעות חמורה. בלוח שפיצר, מה שקורה זה בסך הכל דבר פשוט. כדי להקל על הלקוח שידע לצפות כמה הוא צריך לשלם משכנתא היום וכמה הוא צריך לשלם משכנתא בעוד 20 שנה, שזה יהיה את אותו סכום, לכן מה ששפיצר עשה זה דבר כזה. נניח ולקחנו משכנתה של מיליון שקל, בריבית של 3%, נניח, אוקיי? החזר הריבית 3% על מיליון שקל, זה יוצא 30,000 שקל בשנה. אם ניקח 30,000, נחלק את זה ל-12, זה יוצא לנו 2,500 שקל החזר חודשי. וזה החזר חודשי שאנחנו רואים פה. וככה בעצם, אם החזר החודשי הוא 4,742, אז יוצא שנשאר לתשלום הקרן רק 2,242 שקל. וככה בעצם כל חודש אנחנו, הריבית יורדת בכמה שקלים, כי הקרן ירדה בכמה שקלים, הנה הקרן ירדה ממיליון ל-997,757, אז הריבית היא כבר לא על מיליון שקל, אלא על 997,000, ולכן גם הריבית יורדת לאט לאט, עד שבעצם ולאט לאט החלק של הריבית יורד והחלק של הקרן עולה, אנחנו רואים שזה עולה מ-2380 ל-2500 וככה ממשיך הלאה והלאה, עד שמגיע למצב ממש מעניין בסוף, שה-4,700 שקל זה בעצם הקרן ו-20-30 שקל זה רק הריבית. כלומר, איך קורה מצב כזה? כי בשנה הראשונה שההלוואה היא מיליון שקל, אז גם הריבית היא 30,000 בשנה, שזה 2,500 שקל בחודש, אז לכן החלק של הריבית מאוד גבוה. ולאט לאט, ככל שהשנים הולכות והקרן יורד, אז ככה החלק של הריבית הוא נמוך יותר, ולעומת החלק של הקרן שעולה. ולכן בעצם מי שלוקח הלוואה בקרן שפיצר, הוא לא צריך לפחד שבהתחלה הוא משלם רק את הריביות ובסוף רק את הקרן. זה ממש לא נכון. לאורך המשכנתא משלמים את הריבית של אותו סכום באותו זמן נתון, ואף פעם לא משלמים היום את הריבית של המחר. בהזדמנות הזאת נראית אלטרנטיבה של מסלול קרן שווה. מסלול קרן שווה, שימו לב, הוא אומר בעצם שהקרן, אני מחזיר את אותה קרן לאורך כל תקופת המשכנתא. מה שמשתנה זה בעצם גובה הריבית. ושימו לב, בקרן שווה בחודש הראשון משלמים 2,500 שקל בדיוק כמו בשפיצר. למה? בהתחלה בעצם ה-2,500 זה רק הריבית. עכשיו, בקרן שווה, ההחזר החודשי הוא מתחיל הרבה יותר גבוה, הוא 5,800 לעומת 4,700, בהינתן ריבית של 3%. ולכן קצב ירידת הקרן גבוה יותר, ולכן קצב ירידת הריבית גבוה יותר. אבל עדיין, בין בקרן שווה ובין בלוח שפיצר, אנחנו משלמים ריבית רק על מה שאנחנו חייבים באותו זמן. אנחנו בשום אופן לא משלמים היום ריבית על תקופה עתידית, ולכן בכל זמן נתון שאנחנו בוחרים למחזר את המשכנתא, אנחנו שילמנו ריבית רק על מה שצרכנו עד היום. בחיים לא משלמים ריבית על העתיד. אם יש לכם שאלות נוספות, הבהרות, הערות, או שאתם רוצים יועץ משכנתא מקצועי שילווה אתכם, דברו איתי, אני אתן לכם ליווי מלא, משלב תכנון המשכנתא ועד קבלת הכסף בפועל, תוך שמירה על האינטרסים שלכם בלבד מול הבנקים. תודה רבה.